בתור DBA לעשרים שנה בערך כבר. מה שנעשה עכשיו, אנחנו נדבר קצת על נושא של TempDB, נסביר קצת עליו, נראה כמה דברים, איזה בעיות יכולות להיות לנו וכדומה. זה האג'נדה שלנו. קודם כל אני אסביר קצת על TempDB, הוא כל כך מיוחד, מה יוצא את הדופן, סך יש לנו הרבה דאטאבייסים בשרת. אחרי זה נדבר בשימוש העיקרי שיש לנו, בעצם טבלאות זמניות, טייבל וריבלס, אנחנו נדבר קצת על הנושאים לגבי טייבל וריבלס, נפריך, נעשה לפחות להפריך מיתוסים לגביהם שקיימים. נדבר על נושא שלא הרבה אנשים מודעים ומכירים, שנקרא ספיל וורנינג, שיכול מאוד להפריע ולהשפיע לנו על ביצועים. אחרי זה נדבר קצת על שינויים שמייקרוסופט עושה ב-SQL Server, ב-TempDB, סליחה, איך היא שינתה את נושא הלוגין לנושא הקשינג, זה כל מה שמתוכנן, אני מקווה שנספיק את הכל, כי יש לנו רק שעה. אז בואו ונתחיל, באמת בלמה בעצם TempDB הוא כל כך מיוחד, אז הסיבה האחת זה שבעצם כל אחד יכול להשתמש בו וכל אחד משתמש בו. עכשיו, מי שיכול לבוא ולהגיד, סליחה, נתקים דאטאבייס גם ככה, אנשים יכולים להיכנס עליו, אז TempDB זה בעצם הדאטאבייס היחידי שאני לא צריך להגדיר או משתמש. כל מי שהגדרתי אותו כלוגין, הוא יכול כבר להיכנס ל-TempDB, לבנות שם איזה דברים שהוא רוצה, טבלאות, פרוצדורות, views, מה שהוא רוצה. זה הרשאות הדיפולטיביות שיש לנו למשתמשים, ולכן כל אחד יכול בעצם להשתמש בו. דבר נוסף הוא גם הדאטאבייס שבעצם משתמשים בו לפעמים בלי ידיעה, לפעמים בלי כוונה בכלל. לדוגמה, מישהו מאיתנו משתמש בטריגרים, טריגרים יש להם inserted ו-deleted, ה-inserted ו-deleted מגיעים מ-version store שבעצם שמעו ב-TempDB, אז גם אם אני בכלל הלכתי על הדאטאבייס שלי, שהוא user דאטאבייס, קניתי איזשהו טריגר, בפועל יצא לי להשתמש ב-TempDB. מי שמשתמש ב-service broker, מי שמשתמש ב-isolation broker, פעולות תחזוקה שאנחנו עושים, DBCC, CheckDB, יש פה שימוש מאוד רחב ומסיבי ב-TempDB. כשאני עושה ריבית לאינדקסים אונליין, יש פה שימוש גם כן ב-TempDB. יש לנו המון המון פעולות. עכשיו, יכול להיות שיש מי שאומר, אני לא עושה ריבילדים ואין שום טריגרים, ואני לא משתמש ב-Version Store ולא משתמש ב-Snapshot Isolation Level, אבל אם אתם עושים משפטי סלט, אנחנו נראה את זה בהמשך, לפעמים משפטי הסלט שלנו מגיעים לנו ל-TempDB. לכן כל אחד משתמש בו, לפעמים בכוונה, לפעמים לא בכוונה, לפעמים בלי להיות מודע לזה בכלל. הייתי פעם הרצאה של בוב וורד ממייקרוסופט שהוא קרא לזה הג'אנקיארד של הדיבלופרס, כי במגרש הברוטאות, במגרש המשחקים של המפתחים, כל מה שהם רצו לדחוף באיזשהו מקום, דחפו את זה לשם, ואני יכול לספר לכם שדי פעם הייתה בעיה עם סרוויס ברוקר, פתאום הטנדב אישי שהיא עלה והתפוצץ, וגיליתי שבגלל איזה שבעה בסרוויס ברוקר, שלא ידעתי בכלל שהסרוויס ברוקר גם כן משתמש הרבה ב-TempDB, ובגלל בעיה בו, פתאום ה-TempDB שעלה, זה דוגמה לשימוש של המפתחים, בלי שאנחנו יודעים. בריין טוזר ואחרים היו קצת פחות עדינים, והם קראו לזה בעצם פאבליק טוילט, לטענתם זה שירותים ציבוריים שכל אחר נכנס לשם. זה הטענה שלי. דבר נוסף, מייקרוסופט עצמה יודעת, מודעת, מכירה את הנושא הזה, תחשבו ש-TempDB, מאחר וכולם משתמשים בו ונכנסים וגם בכוונה, הוא בעצם יכול להיות לנו איזשהו בטלנק מאוד רציני. יכול להיות שיש לי יופי של דאטאבייס, הכל מודס כמו שצריך, הכל כתוב כמו שצריך, הכל מצוין, אני רץ על חומרה טובה, אבל מישהו אחר שהמרקט שלו עם דאטאבייס אחר, משתמש ב-TempDB ותוכן את ה-TempDB ואני, אפליקציה שגם כן בסופו של דבר משתמשת, אני יכול לסבול. מייקרוסופט יודעת שהיא ניסתה לעשות איזה שהם שיפורים ב-TempDB כדי להוריד את מידת, נקרא לזה הבטלנק שלו. אז בעצם הם שינו את צורת הלוגין שלו, את צורת יצירת הטבלאות, אנחנו נראה את זה בהמשך בצורה קצת יותר מורחבת, וכמובן שההבדל הכי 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 ברור והכי טריוויאלי מבחינתנו בין ה-TempDB לדאטאבייסים אחרים, ש-TempDB שלנו כל פעם שאנחנו מורידים ומעלים את השרת, מה קורה לכל מה שהיה ב-TempDB? נמחק. אם זה היה קורה לי לדאטאבייס אמיתי, אז המנהל שלי היה אומר לי, לך שם למדפסת, יש איזה מכתב שעוד שני שניות יוצא בשבילך, אחרי זה תמשיך איתו הביתה. אז זה כמובן ההבדל הכי הכי מהותי. אז בואו נדבר קצת. אוקיי, בואו נדבר על הדבר, על השימוש הכי מרכזי שבעצם יש לנו ב-TempDB. הזכרתי כל מיני שימושים, אבל הדבר הכי מרכזי שלנו זה בעצם מתבטא בפרוצדורות שלנו, ב-Store Procedure, בבצ'ים שלנו. אנחנו משתמשים בטבלאות זמניות, אנחנו משתמשים ב-Table Variables.
מה שקורה מאחורי הקלעים, כל הדברים האלה בעצם מבטאים על ידי זה שמוצרת לי טבלה בתוך ה-TempDB. ממש טבלה לכל דבר ועניין. ההבדל הוא שלא כולם יכולים לראות את הטבלה הזאת, ולפעמים רק הסשן שלי יכול להיות זה שרואה. אבל בסופו של דבר מאחורי הקלעים, יתבצר לנו, ייכנס לנו לסיס אובייקט, אובייקט שהוא טבלת יוזר טייבל רגיל לכל דבר, בין אם יצרתי טמפרי טייבל ובין אם יצרתי טייבל ועל ועל. עכשיו לאורך השנים יש כמה מיתוסים שפורחים באינטרנט לגבי טייבל ועל ועל. אז המיתוס הראשון, ואנחנו עוד מעט נסתכל על כל המיתוסים האלה וננסה להבין אם הם נכונים או לא, אני כבר יכול לתת לכם ספוילר, הם לא נכונים וננסה להוכיח את זה. אז מיתוס אחד שיש למעט מאוד רשימות, טייבל וריאבל תמיד יעבוד יותר טוב מטמפורי טייבל. עכשיו, המיתוס הזה אני לא אוהב אותו משתי סיבות. מעבר בזה שהוא פשוט לא נכון, שזו הסיבה העיקרית, גם מה זה מעט מאוד רשימות? זו ספציפיקציה שהיא לא כל כך מובנת לי. עכשיו, אני העברתי את המצגת הזאת בכמה פורומים בעבר, והיו מכן ששאלתי מה זה מעט מאוד רשימות, ולאי פעם היו כאלה שמצביעים ואומרים, אנחנו בדקנו, מי שאומר לי זה 100, מי שאומר לי 500, מי שאומר לי 1000, אז הבדיקות האלה לא ממש מצלחות. ואנחנו נעשה היום איזשהו דמו ונכניס רק רשומה אחת, ונראה שגם אם יש לי רשומה אחת, לפעמים יהיו לי הבדלים עיקרים ב-query plan ובצעים שלנו. כי גם כשיש לי מספר של רשומות, זה לא אומר, יכולה להיות לי רשומה אחת שהיא בגודל של בית, יכולה להיות לי רשומה אחת שהיא בגודל של מגות בית. אז זה לא פשוט. זה לא ממש ספציפיקציה מוצלחת. ודבר שני, השאלה היותר חשובה היא גם מה אני עושה עם הנתונים בטבלה הזאת. ולכן המספר כמספר הוא לא מספר שווה להגיד. דרך אגב, לגבי מיתוסים, אני זוכר שעשינו טסטים, וכל השנה, בגרסת SQL 2005, הטבלה הזאת בטבל ובדו היה יותר יעיל בחלק המדינה. עד 2005, אמש, ממש, כאילו, היה הבדל משמעותי. זאת אומרת, עד 2005 היה יותר טוב, ומ-2005... זה כבר, זהו, אי אפשר להשתמש בטייבל ורבר. אז לא, אז עוד פעם. קודם כל יש שינויים במנועים, וכל גרסה יש, וזה יכול להיות שהיה משהו שבו נפלתם והוא ירד, אבל דברים אחרים זה השתפר. כלומר, זה לא שמ-2005 זה נהיה קטסטרופה, ולפני זה היה נפלא. לדעתי, אגב, זה היה קטסטרופה, אבל לפני, אפשר להודות, אבל זה סיפור אחר. המיתוס השני שיש לנו זה שבעצם ביצעו פעולות של ניסוי הטייבל וריאבל אז בכלל לא נכנסים ללוג. עכשיו זה מיתוס שפורח מהמון אנשים משוכנעים שזה לא נכנס ללוג וזה גם אחת הסיבות למיתוס שעובד יותר מהר. כי אם בעצם משהו לא נרשם לי ללוג, יש פחות רישום לדיסק, אם יש פחות רישום לדיסק זה יעבוד יותר מהר. אנחנו נראה שזה לא בהכרח נכון ואנחנו ננסה להבין גם למה. הסיבה העיקרית למיתוס הזה זה כמובן שטייבל וריאבל לא משתפים לנו בטרנזקציה, כלומר אם אני כותב בגין טרנזקשן, מכניס איזה שהם נתונים לטייבל וריאבל, עושה רולבק, הנתונים שהכנסתי לטייבל וריאבל יישארו. לכן אנשים אומרים, וכנראה לא נרשם בלוג, כי אין סיבה אם אנחנו לא משתמשים בטרנזקציה. והמיתוס השלישי שיש ואנחנו נדבר עליו, טייבל וריאבל דאטה נרשם רק לזיכרון, הוא תמיד ירשם רק לזיכרון, לעומת זאת אם אנחנו מדברים על טמפרי טייבל, הוא תמיד נרשם לדיסק. עכשיו, בואו נחשוב שנייה, נניח שיש לי שרת שיש לי ג'יגה זיכרון. לא שרת מפרח, אני מודה. ובואו נאמר שהקמתי טייבל וריאבל, והכנסתי לטייבל וריאבל שתי ג'יגה של נתונים. מה קורה? אין לו מה לעשות. בדיוק, הוא ייכנס לדיסק. כלומר, כבר אם אנחנו חושבים על זה, הסיפור, ההגנה הנחמדה שבאה ואומרת, טייבל וריאבל תמיד עובד עם הזיכרון, לא נכון, יש לנו מכן שהוא פשוט לא יכול לעשות את זה, וזה לא שיפסיק לעבוד, הוא פשוט ילך ל-TempDB וירשום ב-TempDB את הנתונים האלה. אז כבר מהדבר הזה אפשר לראות. עכשיו גם Temporary Data אני יכול כבר להגיד לכם, כל עוד יש לו מספיק זיכרון, הוא יכול להשתמש רק בזיכרון בשביל לרשום, ובין איזה Temporary Table ובין איזה Table Variable, הוא הולך לרשום בזיכרון. כל עוד אין לו מספיק זיכרון, אין לו ברירה, הוא לרשום בדיסק. פשוט מאוד, וכשרושם בדיסק זה אומר TempDB. אתה עושה טבלה עם סולמית ויש לו מקום בזיכרון, הוא לא הולך ל-TempDB? לא, הוא ירשום את זה בזיכרון, הוא לא הולך ל-TempDB, כבר הוא ירשום את זה בזיכרון. אז בכל מקרה עדיף להשתמש בסולמית, אז מה זה משנה? אנחנו נדבר על זה בסוף הדמויים ונדביר מה ואיך, אז בעיקרון אני כמעט בדעה שלך. אז בואו נעשה את הדמו הראשון, נראה את הדברים שדיברנו עליהם.
לכם, אתם רואים טוב? וואי, זה נורא לא נוח עם הרמקול. בסדר, אני אבנס לאדוונצ'ר וורט. אז יכול להגיד את הקטע, בבקשה. בסדר? אוקיי, אני אבנס לאדוונצ'ר וורט. באדוונצ'ר וורט אני אומר לו, תראי את הנתונים, שימו לב את ה-TempDB, נקודה 6, נקודה 9, לא אמור להיות שם משהו, כי השרת שלי עלה לפני שתי דקות, ואין לנו שם שום דבר. אני יוצר בעצם איזושהי טבלה זמנית, ועוד פעם, שימו לב, אני באדוונצ'ר וורט, כן? עוד פעם נכנס ל-TempDB ל-Sys Table, ואנחנו רואים שנוצר, בעצם מה שאנחנו רואים, שיצירה של Temporary Table זה יצירה של User Table לכל דבר, אנחנו רואים, ה-Description שלנו הוא User Table, ה-Type View, נוצרה לי טבלה, אז אנחנו רואים שמבחינת המערכת זה טבלה, זה User Table לכל דבר, שהוא פשוט ב-TempDB, יש הגבלות כמובן למי שיראה אותו. כל שאלה? למה הם עשו את זה עם הקו הארוך הזה? כאילו, לפעמים אני נכנס לראות את הטבלה ב-TempDB, אי אפשר להבין כלום מזה. כאילו, ואני יוצא הרבה, כאילו, זה משגע. זה, כאילו, גם אם אתה רוצה להם דרוב, גם אם אתה רוצה לעשות דרוב לטבלאות האלה. אתה לא יכול לגעת בטבלאות האלה. אתה יכול לגעת בהן. לא, הטבלאות האלה זה טבלאות שהסשן שיצר אותם הוא זה שיכול... אוקיי, אם אני יצרתי בסשן את הטבלאות האלה. אז מבחינתך אתה עושה דרוב לשם הזה. אמין לי. אתה לא עושה דרוב לשם הארוך הזה וכן הלאה. זה פשוט שהוא יוכל לזהות אותו, זה סיפור אחר. עכשיו טייבל ואריבל, אנחנו נראה אותו דבר, אנחנו נראה שנוצרת לי גם כן טבלה, כלומר, מי שאומר שיש ביניהם הבדלים מאוד מהותיים ביצירה, לא, יכולים לראות ששניהם נוצרים בתור user table וכן הלאה. בואו נסתכל קצת על המיתוסים שדיברנו עליהם. אז המיתוס הראשון, בואו נעיף את הדבר הזה, יהיה לנו יותר קל. אוקיי, בא ואומר שאם יש לנו מעט מאוד רשומות בטייבל ואריבל, אז הטייבל ואריבל שלנו יהיה לנו יותר יעיל מהטמפרי טייבל. אז אנחנו נעשה כאן כמה דברים. אני בעצם יוצר איזושהי טבלה שנקראת דמו טייבל, בואו אני אריץ בינתיים את הדבר הזה ואכניס את ה-10,000 רשומות ואז נעבור במהירות אל הכל. אוקיי, אני יוצר טבלה, היא נקראת דמו טייבל, יש לה אידנטיטי שהוא פריימרי קי, איזושהי עמודת אינטג'ר מקבלת דיפולט אחד, אני קורא לה אינדקס קול, היא בשלב הבא נבנה עליה אינדקס, ואיזשהו שדה שנקראתי לו פילר שהוא סתם נועד להגדיל את הטבלה שיהיה קצת דפים על הטבלה הזאת, זה צ'אר 1500 מקבל את הערך A, בגלל שזה צ'אר ולא ור, צ'אר הוא דימות שומר לי 1500 תווים, ואז הטבלה שהיא תהיה על נפח יחסית גדול, כלומר לא היסטרי, ופה אני פשוט מכניס 10,000 רשומות, שתכף זה אמור להסתיים. אחרי שיגמור להכניס את 10,000 רשומות, אני אקח את העמודה אינדקס קול, ואכניס לה בעצם, פנה עליה, סליחה, איזשהו בונוס, אינדקס, ואחרי זה אנחנו נריץ מספר שאילות. אוקיי, הוא סיים. אנחנו יכולים לעבוד את האינדקס, עשרת האינדקס. Set Statistics Ion מראה לנו בעצם את כמות הקריאות שהוא עושה, של דפים. עכשיו אני עושה משהו פשוט, אני בונה טבלה זמנית, מכניס לטבלה הזאת, יש לה עמודה אחת בלבד, מכניס לה רשומה אחת עם הערך 2, ועושה ג'וין בין הטבלה הזמנית שלנו לדמו טייבל, עם העמודה אינדקס קול, שהיא שווה לה דמו אינדקס. בואו נריץ הדבר הזה, נעשה גם query plan, לא עשיתי את ה-create, נריץ את הכל ביחד. אם אנחנו מסתכלים פה, אז אנחנו רואים query plan די פשוט, הוא הלך חסה tables כאן לטבלה הזמנית שלנו, ואינדקסיק אחרי זה לדמו טייבל, ואם אני מסתכל על הפעולות שהוא עשה, נסתכל על הריד, אנחנו רואים שהיו לי מעט מאוד פעולות, על דמו טייבל הוא עשה שתי פעולות ריד בלבד, ועל הטבלה הזמנית שלנו שהיא כאן למטה, יש לנו גם כן איזשהו לוג'יקל ריד, סך כל שלושה לוג'יקל ריד, אין כאן משהו שהוא יוצא דופן במיוחד. אנחנו עושים את אותו דבר בדיוק, אבל עם טבלה עם טייבל ואריבל, אני מגדיר אותה, אני מכניס לה את אותה רשימה בדיוק, עם ערך 2, ועושה את אותו ג'וין שעשיתי עם טבלה זמנית, פשוט עם טייבל ואריבל. אנחנו מריצים את זה, אנחנו מסתכלים על ה-query plan, וכבר ב-query plan אנחנו רואים שיש לנו שינוי, אם קודם היה לנו nested loops, יש לנו כאן hash join. הוא עושה בעצם join באמצעות hashים, הוא שינה את האלגוריתם שלו. ואם אנחנו מסתכלים על כמות הדפים שהוא קורא, שימו לב שעכשיו demo table הוא עושה 2009 קריאות. עכשיו במקרה שלנו זה גם טבלאות קטנות, אבל אנחנו כבר רואים שימוש לרעה, כלומר שינוי לרעה ב-query plan. אז הסיפור הזה שיש לנו רק מעט מאוד רשומות,
טייבל וריבל שלנו יהיה יותר טוב, הוא פשוט לא נכון. עכשיו, מה שקרה כאן זה פשוט מאוד. טייבל וריבל אין לו סטטיסטיקה. אם אין לו סטטיסטיקה, כל הבסיס להכנת query plan הוא שיש לנו סטטיסטיקה והשרת יודע להעריך מה יחזור לו בכל שלב ושלב. לא היה לו סטטיסטיקה, לא היה לו שום מושג מה יחזור לו ומה לא יהיה לו, איזה רשומות יחזרו לו בעצם מהג'וין, אז הוא בחר באיזשהו query plan אחד. לעומת זאת, בטבלה הזמנית היה לו סטטיסטיקה, היה לו הערכה מה יחזור, כמה יחזור, הוא בחר בquery plan הרבה הרבה יותר נכונה. ולכן, גם אם יש לי מעט רשומות, זה לא בהכרח יבטיח לי שזה יהיה יותר טוב. חוסר הסטטיסטיקה זה הבעיה הכי גדולה שיש לנו עם טייבל וריבל. בסדר? יש איזה שם שאלות? איך תוסיף לאופשן ריקומפייל? זה לא משנה, כי עוד פעם, האופשן ריקומפייל, הדבר היחיד שהוא יכול להגיד, ובמקרה הזה אגב זה לא ישנה לו, הוא יגיד לו כמה רשומות יש לו ברשומה. עכשיו גם כאן הוא עריך את זה כרשומה אחת. הוא לא יודע אבל מה יש. עכשיו, מה שאתה, הנקודה של אופשן ריקומפייל, ואני כבר אדבר על זה אם העלית את זה, בעיקרון עד, לא זוכר מתי, אבל הייתה תקופה שבעצם כל פעם שהוא היה עובד עם טייבל וריבל, הערכה שלו הייתה שיש שם רשומה אחת בלבד. היית יכול להכניס עשרות מיליון של רשומות לטייבל וריבל, אבל כשהוא היה עושה query plan, הוא היה יוצא מההנחה, בטייבל וריבל תהיה לי רשומה אחת. וזה כמובן יצר query plan קטסטרופלי. בשלב מסוים עשו שינוי ואמרו, אם אני אעשה את ה-with recompile, או יש לי טרייסלאג שאני מצטער, אני לא זוכר את המספר שלו, אני אוכל לדעת כמה רשומות באמת יש לי בטבלה. אבל גם כמה רשומות באמת יש לי בטבלה לא תמיד יעזור לי אם אני לא יודע בכלל את פיזור הערכים שיש שם, את המפתחות שיש שם, את הדברים שיש שם. כמו שראינו כאן, עכשיו הוא אפילו ידע כמה, הוא צדק, יש אחד. אבל הוא לא ידע מה יש שם, לא היה לו שם של מושג, הוא בחר query plan פשוט לא מוצלח. בואו נסתכל על הדבר הבא, אומרים שזה לא כותב ללוג. אנחנו ניכנס ל-TempDB הפעם, יהיה לנו גם כן קוד די פשוט. אני בעצם מנקה את הלוג שלי, אני עושה צ'קפוינט, כותב את כל הדברים שנמצאים בזיכרון לקובץ, ואז מנקה את הלוג, מגדיר טבלה זמנית, שכח טייבל וריבל, מכניס לה שלוש רשומות, 1, 2 ו-3, ואחרי זה אני עושה קריאה מהלוג. מי שלא מכיר, fndblog, זה בעצם איזושהי פונקציה שאנחנו יכולים לקרוא ממנה דברים מהלוג, זה לא מאוד טרי, אבל אנחנו יכולים להבין קצת דברים, אז בואו נריץ את כל הדבר הזה. אנחנו נקבל לקראת הסוף איזשהם דברים, ושימו לב שפה בסוף יש לי כאן insert rows, LOP, זה תלוי איזה מאמר אתם קוראים, מאמר אחד יגיד לכם logical operation, מאמר אחר יגיד לכם log operation, כל אחד שיבחר את הגרסה שלו. LOP insert rows, LOP insert rows, LOP insert rows, זה בעצם אותם שלושת רשומות שאנחנו מכניסים לנו כאן. אם מישהו חושב שאני עובד, אז אנחנו נשנה את זה כרגע ל-4. ועכשיו אנחנו נראה שיש לנו שם 4 פקודות של ה-LOP insert. ואנחנו רואים באמת 4 פקודות. עכשיו, נשאלת השאלה, אז בעצם למה הוא רושם בלוג? כי הרישום בלוג בעצם נועד לתמיכה ב-recovery וב-rollback וכן הלאה, אז הוא בעצם לא משתמש ב-rollback, למה בעצם הוא כן רושם את עצמו את הנתונים האלה ללוג? למישהו יש איזושהי הערכה, משהו? אז התשובה היא שהוא כן טרנזקטיבי, אבל טרנזקטיבי רק ברמת הפקודה עצמה. לא ברמה של דברים אחרים. בואו נשנה כאן עוד פעם ונכניס עכשיו עוד מספר, עוד פעם את המספר 4. אתם צריכים לשמוע אותי בלי המיקרופון, כי זה קצת משגע אותי לעמוד עם המיקרופון. נכון. בסדר בסוף, או שאתם רוצים את המיקרופון? לא, בסדר. אני אזכור לכם. אוקיי, אז אנחנו נריץ את זה עכשיו, כשיש לנו פעמיים. עכשיו שימו לב, כשיש לי פה שתי 4, יש לי כאן הגדרה של primary key. כלומר, אני אמור לקבל בעצם primary key violation. אנחנו מריצים ואנחנו באמת מקבלים את ה-primary key violation, הפתעה אין לנו מזה.
אבל בואו נסתכל על מה קיבלנו מהלא. הוא לא עשה הולבק. הוא עשה. הוא עשה הולבק? זה ביוק הנקודה, זו הסיבה שהוא שם. שימו לב שיש לי אינסר, 1, 2, 3, 4, ואז פתאום דליט, 1, 2, 3, 4. וזו הסיבה שהוא רושם את עצמו ללא. הוא חייב להיות בעצם אפשרות לעשות הולבק לעצמו, לפקודה עצמה. כי אם הפקודה עצמה, פקודה, בואו נאמר כך, כל פקודה SQL חייבת או שכולה תתבצע, או שכלום לא יתבצע. וזה חייבים לעמוד בכל מקרה, גם אם אנחנו לומדים עם table variable. אם הוא התחיל להכניס נתונים, או התחיל לעשות update, הוא התחיל לעשות delete, אבל פתאום נתקל במשהו שהוא לא יכול לעשות לו את הפעולה הזאת, אז הוא לא יכול שחלק מהפעולה תתבצע וחלק לא תתבצע. ואם הוא לא יכול, הוא חייב לחזור למצב שהיה קודם. וכדי לחזור למצב הקודם, הוא חייב פשוט לרשום את הנתונים ללוג. ולכן הוא כן רושם את הנתונים ללוג. הסיפור הנחמד שהוא לא רושם ללוג ובגלל זה הוא יותר מהיר, הוא לא נכון. בסדר? זה ברור? יש שאלות? אז בואו נראה את הסיפור הבא. הדמו הבא אני אעבור אתכם מה רציתי לעשות, פשוט אני... אנחנו די בבעיית זמנים קצת, אני מתקדם קצת יותר מדי לאט, אז אני רק אסגור לכם, אמרנו שבעצם כתיבה של טבלאות והטמפרי טייבל נרשם גם בזיכרון אני אומר, ולא רק בלוג, אני אעשה לכם את החלק הזה בעצם, ולעומת זאת טייבל וריבל נרשם כן בדיסק, למרות העגלה שלנו. עכשיו שאלה קטנה, שקשורה לזה, אז מה המשמעות של סימפל ריקאברי ופול ריקאברי ב-TempDB? TempDB אין לו full recovery, TempDB אין לו בכלל, הוא תמיד יהיה בסימפל ריקאברי, אתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול לגבות אותו בכלל. אפשר לשים אותו בפול ריקאברי? לא, אין טעם גם לשים, וגם לא. לא, אני רק שואל מבחינת כאילו הגדולה. לא, אני לא חושב שהוא ייתן לך. אין שום סיבה שייתן, כי אתה לא יכול בכלל לגבות אותו, אתה לא... הוא דאטאבייס שמיועד להשמדה. כאילו, ברגע שהשרת ירד ועלה, הוא נגמר. אז בואו נעשה רק להוכיח דבר אחד, כי הסברתי קודם למה בעצם זה לא נכון שטייבל וריבל נרשם תמיד לזיכרון. נעשה כאן איזשהו דבר קטן, אני יוצר איזושהי טבלה זמנית, מכניס לה את הרשומה אחת בלבד שנקראת טמפרי טייבל, ומוריד את השרת בפקודת שאטדאון איז נאו ווייט, זה בעצם אומר אני מוריד אותו עכשיו, קראש, תגידו, לא בצורה מסודרת, אל תסגור קבצים, פשוט תרד, תעוף לי מה... מהפרוססינג של המחשב. והוא נותן לי כאן invalid column CH. למה הוא נותן invalid column CH? שאלה מצוינת. אני לא חייב נקודה פסיק לקריאה טייבל, אבל... ניצור אותו עוד פעם, תראה מה עוד פעם. נעשה עוד פעם את כל אחד הדברים, כי יש לי טבלה אחרת שעשיתי קודם ולא מחק. אוקיי, עשה לי את הסגירה עכשיו, עכשיו פה למעלה כתבתי לי את מיקום ה-MDF פייל שלי, נכנס אליו, יש לי כאן קורא קבצים, נפתח את הקורא קבצים, איזה יופי. לא, זה היה שאדם מזנורת. והוא גם מוחק אותו לדעתי בעלייה. אוקיי, פתח. נלך לכאן, ניקח את הסטרים שהכנסנו. והוא לא מוצא, זה אומר שהוא בעצם לא רשם את זה בתוך הדיסק, זה היה לו קודם כל רק בזיכרון. ננסה בכל זאת, אם כבר התחלתי את זה לעשות את כל הזה, ונעשה את אותו דבר עם סליחה עם בבריבל. רק נתחיל את השרת מחדש. אוקיי,
אוקיי, אני יוצר טבלה טייבל וריבל, מכניס לה הרבה יותר נתונים, קודם כל אני מכניס סטרינג יותר ארוך, אני מכניס אותו עשרות אלפי פעמים, פשוט בשני לולאות, וגם כן עושה לו shut down with no wait. רגע, מה אתה רוצה לראות לנו? שזה לא רושם ה-TempDB, לקובץ כאילו? לא, שאין ירשום עכשיו לקובץ MDF. המיתוס שאתה רואה ברשת שאומר שאני עובד עם temporary table, אז זה אף פעם לא ירשום, זה תמיד ירשום לדיסק, ואנחנו ראינו כרגע שהוא לא רושם לדיסק, ולעומת זאת שאני עובד עם table variable, אז הוא אף פעם לא רושם לדיסק, ואני רואה לך את החלק השני, שהוא כן רושם בעצם לדיסק. אבל למה הוא רשם באמת? הוא לא רם. שנייה, בואו קודם נגמור את זה, ואז יש שאלות, כי כשאני מחזיק את המיקרופון ביד אחד ואת העכבר ביד שנייה, זה לא ממש עושה לי טוב. אז אנחנו רואים שהגענו לזה, אנחנו יכולים עוד פעם לקחת את מיקום הקובץ. את זה ראינו שהוא לא רשם, נכון? את הסולמי טייבל. כן, עכשיו אנחנו עושינו את הטייבל ועד. זה נראה שהוא כן רשם. אמורים, אלא אם כן אני איתי. וזה היה סטרינג שאנחנו שחקנו כל כך הרבה פעמים. נחפש אותו. נחפש. על זה, אחד הדברים הכי טובים שיש. עכשיו נעשה קופי. תודה רבה. ואנחנו רואים שיש לנו פה מלא פעמים, מי שמצליח לראות, this is data from table variable, this is data from table variable, בעצם כל הנתונים שרשמתי בטייבל וריבל כן נרשמו לי בדיסק והם נמצאים לי ב-MDF. אז אפשר להסיק בזה מסקנה ברורה, שגם טייבל וריבל וגם סולמי, אם יש לו מקום ברם הוא רושם ברם, אם אין מקום ברם הוא רושם ל-MDF. בדיוק. זה המסקנה חד משמעית. זה הסיכום של כל מה שעשינו כרגע דמו אחר. פשוט זה עניין של כמה זיכרון יש לו וכמה נתונים הוא מחזיק. לא מעניין אותו אם זה טייבל וריבל, לא מעניין אותו אם זה טבלה זמנית. אוקיי, אז באמת נשאלת השאלה במה להשתמש. אז אני יכול להגיד לכם שעד לא מזמן אני הייתי אומר רק אם יש לי באיזשהו צורך בפיצ'ר שיש לטייבל וריבל, אני אשתמש בו, והפיצ'ר היחיד שאני יכול לחשוב עליו זה שהוא לא משתתף בתוך טרנזקציה אם לא הייתה לו בעיה אצלו בפקודה שלו. כלומר, אם אני, יש לי איזשהו תהליך טרנזקטיבי וקרתה לי איזושהי תקלה ואני רוצה לרשום את הנתונים של התקלה באיזשהו מקום, אבל אם אני עושה רולבק, אם מחקו לי הנתונים, אז אני שומר אותם קודם כל בטייבל וריבל, עושה רולבק, ואחרי זה רושם את מה שיש לי בטייבל וריבל באיזושהי טבלה אמיתית. רק לא מזמן, אני לא יודע אם אתם מכירים, SQL Saturday Radio, זה גיא גלנצר ומתן עושים, פעם ראשונה ששמעתי על סיפור שדווקא שימוש בטייבל וריבל שיפר ביצועים. כי שימוש בטבלה זמנית גם עושה ריקומפיליישן. עכשיו, ריקומפיליישן לרוב זה טוב כי הוא נותן לי מיד קוואריטים יותר הגיוני, הוא משתמש בסטטיסטיקות שיש לי עכשיו לטבלה הזמנית, שהם נוצרו כמובן בזמן ריצה, שהיא רק פרוצדורה, בניתי את הטבלה הזמנית שלי והתחלתי להכניס שם נתונים, כמובן שלפני יצירת הפרוצדורה לא היה טבלה זמנית ולא היה נתונים. לכן, ריקומפילציה במקרה הזה ברוב מוחלט של המקרים זה יהיה לנו טוב. אבל הם נתקלו באיזשהו מצב שעשו הרבה ריקומפיליישן ולא קיבלו קווארי פלן שונה מהקווארי פלן שהיה להם עם טייבל וריבל, ולכן זה רץ להם באופן איטי. עכשיו, במשך שנים, ומישהו כאן זוכר ממתי יש לנו טייבל וריבל, מ-2000 אני חושב, נכון? משנת 2000 זה הפעם הראשונה והיחידה ששמעתי סיפור שטייבל וריבל באמת שיפר ביצועים. אז ברוב מוחלט של המקרים, חד וחלק אני אשתמש בטמפרי טייבל.
דיברנו על זה שמשתמשים הרבה פעמים בצורה לא מודעת, בצורה לא מכוונת בכלל. אז בעצם כשאנחנו מדברים על TempDB, הוא יכול להשתמש בעצם גם בסלקטואר, כלומר, סליחה, סלקטואר שלי יכול להשתמש גם כן ב-TempDB. באיזה מצב זה יקרה בעצם? כשאנחנו מריצים איזושהי שאילתה, כל שאילתה, אחד הדברים שהיא צריכה, זה איזשהו זיכרון בשביל עצמה, בשביל להריץ את השאילתה. עכשיו, אל תבלבלו בין הזיכרון שהשאילתה צריכה לבין הקש שמחזיק את הנתונים. קחו מצב שיש לי טבלת עובדים, והטבלת עובדים היא לא טבלה כזאת גדולה, היא כולה נמצאת בעצם בתוך הקש. עכשיו יש לי שתי שאילתות שרצות. שאילתה אחת, select כוכבית from employees, order by last name, ושאילתה אחרת, select כוכבית from employees, order by department ID. עכשיו, זה שהנתונים נמצאים לנו בקש, אחלה, אבל שתי השאילתות האלה צריכות למיין, וכל אחד צריכה למיין זה במקום אחר. הם צריכים שטח שלהם, של הזיכרון, בשביל לקחת את הנתונים ולמיין אותם. בסדר? זה ברור? אז יש הבדל בין שטח הזיכרון של השאילתה והקש שמחזיק לנו את הנתונים. עכשיו, השרת מתחיל, מקבל את הקוארי. בונה בעצם איזשהו קוארי. מנת הקוארטן עשה איזושהי הערכה כמה זיכרון הוא צריך. התחיל לרוץ ובואו נאמר שיש לנו איזושהי טבלה, אנחנו הולכים על דווקא טבלת אורדר, תביא לי את כל ההזמנות שהיו מיום X בשעה מסוימת עד יום X בשעה 3 שעות אחרי זה. הוא העריך שיבואו אליו 10,000 רשומות. קיבל את ההקצאת זיכרון, התחיל לרוץ, אבל במקום 10,000 רשומות הגיעו לו 300,000 רשומות. לא הספיק לו הזיכרון בשביל המיליון בעצם, הוא קיבל הרבה פחות. הוא לא יכול לבוא ובעצם להגיד לשרת, השאילתה לא יכולה להגיד, בעצם הזיכרון לא מספיק לי, תוסיף לי עוד זיכרון. מה שהוא קיבל מתחילת הריצה, זה מה שיהיה לו, לפחות בגרסה עד 2016. מה שהוא יצטרך לעשות במצב כזה, זה לעשות מה שנקרא ספיל. להתחיל לכתוב דברים לתוך ה-TempDB. כי אין לו מספיק זיכרון לבצע את הפעולה הזאת. עכשיו, יש לנו שתי פעולות עיקריות שזה יכול לקרוא איתן. נושא של האשים, כשאנחנו משתמשים באשים, אם זה בג'וינים או אם זה באגרגייטס, ונושא של order by. הם שני אופרטורים שצריכים הכי הרבה זיכרון. יש לנו שני מקרים שיכולים להיות שהוא קיבל פחות מדי זיכרון. מקרה אחד, הערכה לחלוטין לא נכונה של כמות הרשומות שהוא יצטרך למיין. מקרה אחר יכול להיות הערכה לא נכונה של גודל כל נתון שהוא צריך למיין. אם למשל יש לי שדה ורצ'ר, והוורצ'ר שלי הוא וורצ'ר 5,000, הוא לא יודע מה הגודל הממוצע באמת של השדה הזה. הוא מקבל איזושהי החלטה, אם אני זוכר נכון, הוא מחליט שאם זה וורצ'ר 5,000, הממוצע זה 2,500. אבל מה לעשות אם נניח הכל היה לי באמת באזור ה-5,000? אז גם כן יכול להיות שהוא יקבל מספר, כאילו החישוב זיכרון שלו יהיה לא נכון. ובמקרים האלה זה בעצם יהיה כתיבה לדיסק, וזה מה שנקרא ספיל, וזה משהו שגם מאוד משפיע על הביצועים. אז בואו, וכמובן אחת הבעיות העיקריות, קשה לנו לעלות על בעיית ספיל. בעיית ספיל אנחנו יכולים לראות אם אנחנו מריצים את השאילתה ואנחנו מסתכלים על actual query, אנחנו נראה את זה. אנחנו נראה את זה תכף בדמו, יהיה לנו משולש קטן שאומר יש כאן איזושהי בעיה, ואם אני לא הרצתי אז יש אפשרות באמצעות פרופיילר ובדיפולט טרייס, הבעיה היא שבפרופיילר ובדיפולט טרייס, מה שהוא כותב לי, תקשיב, אלא לך ספילר. זהו, הוא לא אומר לי איפה זה, הוא לא אומר לי מה רץ. אני יכול רק לדעת, אם תסתכלו יום אחד על הדיפולט טרייס שלכם, יש סיכוי שתראו הרבה, היה ספיל בגלל אורדר, היה ספיל בגלל הש, אבל לא ייתן לכם את הפרוצדורה הראשית, השום פרט ונתון אחר, שאומר לכם איפה זה היה. והדרך היחידה לראות איפה זה היה, זה בעצם להפעיל אקסטנדד אבד, לפחות זה הדרך היחידה שאני כרגע מכיר, ואם זה אפשר לגלות את זה, ואז לדעת מה אנחנו צריכים לתקן בעצם. אז בואו נעשה את הדמו הבא שעושה את זה. Thank you.
אוקיי, מה שאנחנו עושים, אני פשוט נכנס ל-VentureWorks, בונה טבלה שנקראת MyTable, יש לה בעצם איזשהו ID, שהוא primary key, וסתם איזשהו שדה פילר גדול, שעליו אנחנו נעשה אחרי זה מיון, שאני מכניס את הפונקציה new ID, מרפלק אותה 20 פעמים, ומכניס אותה בתור שדה, ואני אחרי זה אעשה איזשהו עבודת מיון. גמרנו להכניס, אני בונה איזושהי פרוצדורה, הפרוצדורה הזאת היא מקבלת בעצם פרמטר, פרמטר שלה זה max ID, מה ה-ID הגדול ביותר, הכי גבוה שיכול להיות זה 5,000 כמובן, ואז היא פשוט עושה, תביא לי את הרשומות שיש בטבלה שה-ID שלהם קטן או שווה ל-max ID שביקשתי, order by field. אנחנו נפעיל כאן שהיה לנו גם תאב שעבר את זה, ואני מריץ את זה פעם ראשונה עם get records from my table, order by ID, עם שתי רשומות בלבד, הוא מביא לנו שתי רשומות, אנחנו מקבלים איזשהו query plan די ברור, cluster ואינדקסי, ואיזושהי פעולת סור. עכשיו אני מריץ את אותה פרוצדורה פעם שעבר ונותן את הפרמטר 3,000. כולם מכירים כאן את הנושא של פרמטר סניפים? אני אזכיר רק במהירות, בעצם ה-query plan נקבע לי לפי הפעם הראשונה שזה הופעל, הוא בחר לפי זה את ה... קוויינטל, כלומר לפי שתי רשומות, כרגע יחזרו לו 3,000 רשומות במקום 2,000, ואם אני מסתכל על ה-execution plan, כולם רואים פה, יש לי פתאום איזשהו משולש צהוב קטן, המשולש הצהוב הקטן הזה אומר, תקשיב, הזיכרון לא הספיק לי, אני הייתי צריך להיכנס ולרשום ב-TempDB. אם אני עומד על זה, אז נפתח לי הטולטיפ, ואנחנו רואים כאן ב-warning, מי שלא יכול לקרוא את זה מרחוק, אז הוא פשוט אומר שהוא רשם ב-TempDB, הוא מסביר לי שהוא רשם 600 דפים ב-TempDB, הוא היה צריך לקרוא 600 דפים, בעצם הוא לא עבד לי מול הזיכרון. אז כדי לעלות על כזה דבר, אנחנו יכולים להפעיל בעצם איזשהו Extended Event Session, אני אמחק קובץ ישן שהיה לי מדי מקודם של זה, אני יכול להגדיר. מה שאני מגדיר, אני מוסיף לי איבנט שנקרא hashone, כי אמרנו שזה קורה לי, יש לי את זה לפעולות hash ופעולות order בעיקר, ו-sort warning, ובעצם הוא ייתן לי איזה שהם פרטים עליו. אז בואו נריץ את זה, אני לא מריץ את הקלום, עובר על הקוד הזה, כי זה פחות חשוב לי שתכירו את כל הקוד, אתם יכולים להסתכל אחרי זה בזמנכם החופשי, יותר מעניין אותי שנדבר על ה-TempDB. אני מריץ עוד פעם את מה שעושה לנו בעיות, ועכשיו אני הולך וקורא ובודק האם ה-Extended Event שלי תפס משהו, אנחנו רואים שיש באמת איזושהי רשומה שאנחנו יכולים לראות שזה Sort Warning Type, ואנחנו יכולים לראות גם את כמה רשומות חזרו, ומה שיותר חשוב, בדיוק את הפעלת הפרוצדורה שהייתה לי, שהפעילה, שגרמה לי, ואז יש לי בעצם, אם אני מפעיל כזה דבר השרת, ואני עושה את זה מדי פעם אצלי השרת ה-Production, יש לי בעצם דרכים לדעת, אוקיי, יש לי פה איזושהי פרוצדורה שמדי פעם עושה את זה, אני צריך לטפל בה. טיפול כל פעם יכול להיות משהו שונה, לפעמים זה יהיה טיפול מאוד פשוט כמו, אתה יודע מה, זה רץ פעם בדקה, פאק איט, תעשה את זה with recompile, זה לא כזה קריטי. אם זה רץ לי 600 פעמים בשנייה, אז לא, אני צריך לעשות טיפול אחר. אבל זה לפחות נותן לי את הקצה חוט, שזה קורה ואיפה זה קורה, עכשיו תחשוב למה זה קורה בטפל בזה. בסדר, יש איזה שהן שאלות? הדוגמאות שמורות. אני אמור לתת את כל הדמוים ואת המצגת, אז אני מאמין שתקבלו את זה. אם לא, כל אחד יכול לשלוח לי מייל, DC את נאיה, ויקבל את זה. רק שאלה כדי להבין, מה שאתה אומר שאני מקמפל פרוצדורה, עבור כל סטייטמנט בפרוצדורה, ברור, אני חושב כמה רשומות הוא יחזיר, מה היה הפלן שלו? לא, עוד יותר מזה, לא עבור כל סטייטמנט, עבור כל שלב בסטייטמנט. בסטייטמנט, כמה רשומות? תחשוב שאני עושה סלט משהו פורם טייבל A, אינר ג'וין, נכון. ואתה אומר שהוא הולך ולפי זה, לפי מספר הרשומות, הוא כבר מחשב מראש כמה רם הוא יצטרך להקצות לזה? כן, כן. אוקיי, ואם בזמן הקומפילציה היה 10 ג'יגה רם, ועכשיו היה איזה עבודה בלילה ונשאר לו 2 ג'יגה רם, אז אני כבר נמצא בבעיה. לא, אז אתה יכול לחכות לזיכרון, יש, אני לא... עושה מייסד, בכוונה כאילו להבין. קודם כל, זו שאלה שהיא ממשות לא קשורה לנושא, ואני גם ככה פה בבעיות זמנים לנושא, נשאר לי פחות מחצי שעה, אז אם יישאר זמן, אני יכול אחרי זה לדבר על זה מול כולם, אם לא, תבוא אליי אחרי זה אופן, אני אדבר לך בדיוק על כל נושא הקצאת הזיכרון, בסדר? תודה.
יש עוד איזושהי שאלות? אוקיי, TempDB ולוגין. בעצם אנחנו ראינו כבר עכשיו עם דוגמה שבכוונה גם הרצתי אותה ב-Adventure Works כדי שתראו שבאמת זה נכנס ל-TempDB. אנחנו ראינו כבר מצפת Select שנכנס לנו ל-TempDB. אנחנו דיברנו על זה שבנייה של טבלאות זמניות, בין אם אני נמצא ב-TempDB עצמו, בין אם נמצא בדאטאבייס אחר, נכנס ל-TempDB. ה-TempDB הוא דאטאבייס עסוק, הוא דאטאבייס עמוס, אנחנו מתעסקים איתו לא מעט. הוא יכול להיות בטלנק לא קטן. מייקרוסופט יודעת את זה, מייקרוסופט הבינה את זה. בגלל זה מייקרוסופט עשתה כמה אופטימיזציות כדי לעזור איכשהו ל-TempDB ולהקל עליו קצת. אז אחד השינויים שהם עשו זה בעצם בנושא של הלוגין. הלוגין של TempDB הוא טיפה שונה. עכשיו, למה בעצם יש לי לוגין בדאטאביס? אחד הסיבות העיקריות זה נושא של תמיכה בטרנזקציות. יש לי, ניקח את הטרנזקציה הקלאסית מספרי הלימוד, של העברה בנקאית, אני צריך להעביר לאחותי 1,000 שקל ואז יהיה לי נניח סך כל שתי משפטי SQL. Update accounts, set, האקאונט שלי שווה כאילו הקרדיט, קרדיט פחות 1,000 ו-update accounts, set לאקאונט של אחותי, amount plus 1,000 שקל. עכשיו אסור שיהיה לנו מצב שרק אחד מהפעולות יתבצע, אסור שלי ירד הכסף ולאחותי לא ייכנס הכסף ואסור גם הפוך, שלי לא ירד כלום ולאחותי ייכנס. בואו ניקח מצב שבו בעצם ירד לי הכסף והשארת נחבא. מה קרה? היה לי פה חצי פעולה בעצם, משהו שאסור שיקרה. אז בשביל זה יש לנו בעצם לוגין והטרנזקציה עובדת עם הלוגין. כל פעולה שנעשית נכתבת קודם כל בלוג ואחרי זה בזיכרון, בלוג ובזיכרון, ונעשה קומיט, אז הוא כותב קומיט בלוג. אז הנתונים בדאטה של הקורץ נתונים יכול להשתנות אחרי 3 דקות, הכל יהיה בזיכרון, ברגע שזה נרשם בלוג זה בסדר. השרת ירד, הוא מתחיל לקרוא את הלוג, הוא מתחיל לעבור על רשימות הטרנזקציות והפעולות שהיו פה. הוא אומר, אוקיי, יש לי כאן איזושהי פעולה לעשות אבדית לאקאונט הזה, האם זה נעשה? כן, מצוין. האם האבדית השני נעשה? כן, מצוין. הגעתי כבר לקומית, זה אומר נגמרה הטרנזקציה. השלב הזה נקרא roll forward. אם לעומת זאת הוא לא הספיק, הוא אומר פעולה אחת התבצעה, פעולה שנייה התבצעה, אבל אני לא רואה שהגעתי לקומיט, הסתיים הרול פורוורד, הוא מתחיל רול בק. אני מחזיר עכשיו את המצב למה שהיה קודם. משנה מחדש את הפעולות האלה. עכשיו, TempDB צריך לתמוך ברול בק. הוא לא צריך לתמוך ברול פורוורד וריקאברי, כי בעצם הרול פורוורד, הריקאברי למעשה נעשה כשהשרת עולה, אבל TempDB עולה כל פעם מחדש. הוא לא שומר את הנתונים. אז בואו ניקח עוד את הדוגמה שהיה, כשאני צריך לעשות העברה של כספית, הוא צריך לרשום שני דברים במצב רגיל. מה היה לי לפני השינוי, ומה היה לי אחרי השינוי, כי כשתהיה נפילה של שרת, הוא לא יודע באיזה שלב זה יהיה. יכול להיות שצריך לעשות רולבק ולהחזיר את מה שהיה לי קודם, יכול להיות שזה יהיה רול פורוורד, והוא צריך לשים את הערך החדש. אז הוא רושם לי את שניהם, אבל ב-TempDB אין לו שום סיבה לעשות את זה. הוא צריך לרשום רק את מה שהיה לי לפני, כי ברולבק הוא צריך לתמוך. אם אני עשיתי איזושהי טרנזקציה שבין היתר השתמשה בטבלה זמנית, אמרתי, היי, יש כאן איזושהי בעיה, אני עושה רולבק לכל הטרנזקציה, הנתונים בטבלה הזמנית צריכים לחזור למצב שהיינו לפני הרולבק. אבל רול פורוורד לא יהיה. אז SQL Server, מייקרוסופט יודעים את זה. ולכן הם באים ואומרים שני דברים. אחד, אין לי סיבה לרשום את אותם נתונים שאני רושם בדאטאבייסים רגילים. כלומר, אני ארשום רק את המצב אחרי הפעולה בלוג, ולא את המצב לפני, סליחה, את המצב לפני ולא את המצב אחרי, כי אני בחיים לא צריך לעשות לו איזשהו roll forward. ודבר שני, אם יש לי מספיק זיכרון, אני יכול לרשום את זה בזיכרון, אני לא חייב לרשום את זה בעצם בדיסק, כי במילא אם השרת יורד, הכל מתנקה, אבל אני לא הבאתי כלום, כי ה-TempDB בהצהרה ובמוגדר לא שומר את הנתונים כשהשרת עולה, ואם אני ארשום את זה רק בזיכרון, זה יהיה יותר מהיר. בסדר? ברור מה אני אומר כאן? מובן לכולם? אז זה בעצם איזושהי אופטימיזציה מצוינת שמייקרוסופט עשתה. אז מה הם חסרו את הרולבק שהוא עולה? זה המסקנה? שהוא לא עושה רולבק שהוא עולה? הוא לא עושה רולפורוורד, הוא לא עושה ריקאברי שהוא עולה,
אבל רולבק הוא חייב פה, כי רולבק זה גם חלק מהאפליקציה, חלק מהעבודה הרגילה. אתה יכול לכתוב באפליקציה שלך. אז מה, אם נכנסתי לטבלה ב-TempDB, סתם דוגמה, 10 מיליון רשומות, ועשיתי בגין טראמפ, נכנסתי 10 מיליון רשומות, ולא עשיתי קומיט. אז מה, שהוא יעלה, הוא יכניס 10 מיליון רשומות ל-TempDB? לא, לא, קודם כל לא, שנייה, לגמרי לא. קודם כל, כשהוא עולה, ה-TempDB עולה ריק. בלי כלום, לא מכניס לך שום דבר, זה ההצהרה, זה בלי קשר אם עשיתי טרנזקציה, אם כן כתבתי קומיט, לא כתבתי קומיט. פוצצתי את ה-TempDB, לא נגעתי ב-TempDB, לא משנה מה עשיתי, הוא עולה לי ריק. אין בו כלום, כמו כן, הוא טמפורי. אז מה זה ה-Enter Rollback? לא הבנתי. תחשוב שאני עכשיו עושה טרנזקציה, באפליקציה. עשיתי בגין טראנס, רשמתי, דליט, ומשתמש בטבלה זמנית. והשתמשתי. ואז כשאני עושה איזשהו אינסרט ל... נפלת. זה נתן לי פריימרי קי ואימייש. ואני צריך לעשות רולבק, ואני עושה רולבק. הטבלה הזמנית שלי צריכה להגיע לרולבק, כי אני יכול להיות שאני אשתמש אחרי זה בנתונים עוד פעם, יכול להיות שאני אעשה משהו. אתה לא יודע מה יתבצע עם אותה טבלה זמנית שכרגע היה לרולבק. כי חייבת להישאר עם הרולבק כמו שהיה לך קודם. ורולבק בגלל זה אתה צריך. אבל אם השרת שלי נפל, אין לי מה לעשות רול פורוורד, אין לי מה לעשות רולבק, אין לי מה לעשות רולבק, כי אני בנה את הכל מחדש. אז למה שהוא דנדר רולבק? הרגע הסברתי למה שהוא יעשה רולבק. יש לך מצב של... הטבלה הזמנית היא חלק מהטרנזקציה, שהיא מעוררת שם הדאטאבייס אחר. אז הוא צריך רולבק על הדאטאבייס אחר. הכנסתי בתוך האפליקציה שלי, אני נניח ב-Adventure-Rose. Okay. עשיתי איזשהו update למוצרים. אמרתי, עכשיו תכניס לי, כל זה נמצא בתוך, בוא נאמר, טרנזקציה. update למוצרים, תכניס לי לטבלה זמנית את כל המוצרים שהמחיר שהם מעל $1,000. עושה לי את זה. עושה עוד איזושהי פעולה ויש לי שגיאה. ועכשיו אני בא ואומר, אוי, הייתה שגיאה, לא ציפיתי, תעשה רולבק. האם אני רוצה שבטבלה הזמנית שיהיה לי את המוצרים שהמחיר שלהם אחרי השינוי עלה מעל $1,000? לא, כי השינוי הזה לא יתבצע, עשו לו רולבק. אני צריך גם הנתונים בטבלה הזמנית שלי שיהיה להם רולבק. בסדר? סבבה, תודה. אז רולבק אני חייב, רול פורוורד ממש לא. אין לי שום סיבה לזה. איזה גרסה לדעתי... האמת שאני לא יודע... כאילו במינימום שבמינימום אני מעריך 2005, אבל אני באמת לא יכול להגיד לך את זה בוודאות. כלומר, אני מאוד יופתע אם זה משהו שנוסף ב-2008-2012, ואני גם, יש סיכוי שזה גם ב-2000, כי עוד פעם, זה לא שהם גילו משהו חדש, זה לא שרק מ... אתה יודע, כבר ב-6.5 שעבדתי, TempDB היה נבנה מחדש ולא היה צריך בעצם את ה-recovery וה-roll forward. זה כרגע לא מעניין אותם, כי אין לנו הרבה זמן, אז אנחנו נמשיך ונעשה את הדמו. אוקיי, בדמו הזה אני בעצם נכנס, בונה איזשהו דאטאבייס שנקרא לוגינג דמו, ונכנס אליו. הדאטאבייס הזה, אם מישהו לא רוצה להאמין לי, אני הפכתי אותו לסימפל ריקאברי, למרות שאין שום צורך, כי בניתי אותו עכשיו ומעולם לא עשיתי לו גם טייבל, פול בקאפ, אז גם אם הוא היה נבנה שלא בסימפל, הוא היה בעצם סימפל עד הגיבוי הראשון שלנו. אוקיי, אני יוצר בעצם בתוך הלוגינג דמו שלי איזושהי טבלה, אני סתם מכניס אליה כל מיני נתונים, אני עושה עליהם אפדייט, ואחרי זה אתם זוכרים את הפונקציה שקוראת את הנתונים מהלוג, אני מכניס את כל הנתונים שיש לי בלוג לאיזושהי טבלה שנקראת לוג רקורד. ומה שאנחנו נסתכל אחרי זה נראה, אחד, כמה רשומות יש לי שם, ושתיים, כמה שטח הכתלה הטבלה הזאת תפסה. ואז אנחנו נוכל לראות בעצם הפעולה הזאת כמה מקום וכמה רשומות בלוג היא לקחה. בסדר? זה ברור? טוב, אם אנחנו מסתכלים פה על ה-Select Me Log Records, קצת קשה לכם לראות, אבל יחזרו לנו 723 רשומות. אם אנחנו מסתכלים על כמות המקומה, הנתונים שהדאטה תפסה, זה 944 קילובייט. עכשיו אנחנו עושים בדיוק את אותו דבר, אבל במקום שאנחנו נעשה את זה ביוזר דאטאבייס, אנחנו עושים את זה בעצם ב-TempDB. בדיוק אותו קוד לחלוטין.
אוקיי, מבחינת כמות רשומות אנחנו רואים שחזרו לנו פחות, 662 לעומת 700, אני לא זוכר כמה. מבחינת שטח היה לנו 900, אתם זוכרים את המספר? 944, ויש לנו 606, כלומר אנחנו רואים שמבחינת הכתיבה ללוג הוא בפירוש כותב פחות. ושוב, זה נועד לאיזושהי אופטימיזציה, כי באמת לא צריך את זה, וזה, כולם משתמשים בזה, וזה משהו שיכול לעזור לנו. שאלות? ברור למה, איך, מה? כן. הסקריפט זה אלה שניהם, אז אני מסתכל רק על אחד. מה, מה אתה רוצה לראות? לא שומע? אוקיי. יש אפשרות הקפה גם הרבה כבר של הסיכרון שיוצא לטובת הרשות הלאות? לא. זה החלטה עוד פעם. יש דברים שזה החלטות שלו שאנחנו ממש לא יכולים לבנות. נפתיע אותי שאין כאן איזה איש אורקל שלא קופץ עכשיו אומר, אצלנו אפשר. הרוב יש להם נטייה לעשות את זה, אבל לא שאני מכיר. שאלה, אפשר? פעולות של מסיבת TempDB, לרשום אותם כמינימל לא אופרשן, משימות אינסרט כבדות, שזה לא משנה. דאטאבייס רגיל משימות שהוא בפול, אז הוא רושם את כל הדאטה. השאלה אם ב-TempDB, אם אני עושה אינסרט מסיבי, הוא רושם את זה כמינימל לא אופרשן, או שהוא עדיין רושם ללא כל רשומה שהוא הכניס. אז א', הוא רושם בצורה הכי מינימלית שהוא יכול, ושוב, כאן עשינו אינסרטים ואפדיטים, שהוא רשם את זה בצורה יותר מינימלית מאשר דאטאבייס אחר שהיה אפילו בסימפל. שוב, הוא יותר, הכתיבה שהוא יותר חסכונית מכל דאטאבייס אחר בסימפל, כי הדרישות שלו הן שונות לגמרי. בגדול, מה שהוא יכול לעשות מינימל, הוא יעשה מינימל, מה שהוא יכול לעשות אפילו פחות, כמו שראינו, הוא יעשה לנו פחות. בסדר? עוד שאלות? יש איזשהו תהליך, כשאני יוצר טבלה זמנית ואני עוזב את הסשן בלי לנקות אותו, אז הטבלה הזמנית הזאת לא תישאר לי שם על הנצח. יש איזה שהם תהליכים שעושים את זה. אני חייב להודות שאני לא זוכר כרגע איך זה רץ וכל כמה זמן זה רץ וכן הלאה, אבל יש עוד תהליכים שעושים לו איזה שהם ניקיונות ברגע. מה שמנקה הכי טוב זה ריסטר סרוויס. וגם זה מעילה טובה לפיטורים. כן, לא, זה ברור. לא, אם אתה תגיד שעשית את זה לנקות ה-TempDB, אולי הם יקבלו את זה. ב-888 זה היה מצוין. אוקיי, הנושא האחרון שאנחנו נדבר, בואו נראה מה מבחינת הזמן. 5 דקות. הנושא האחרון, קאשינג טייבל. בעצם, כשתחשבו על זה, כשאנחנו מדברים על ה-TempDB, הוא בעצם הדאטאבייס שנוצרים בו הכי הרבה טבלאות. כל פעם שאני מגדיר טבלה זה טבל וריבל, כל פעם שיש לי טבלה זמנית, ולכולנו בקוד יש כאלה דברים, נוצרת שם טבלה. כל ה-Work Table שבעצם יש לנו, אבל הם לא רלוונטיים, בואו נדבר על ה-Temporary Table ו-Table וריבל. ובדאטאבייס רגיל, אין לנו בפרוצדורות שהיוזר משתמש, משהו שבאמת בונה פתאום מתוך הדאטאבייס טבלה ועושה לדרופ. אז הטמפלי שלי הוא בעצם די מתחם ביצירת הטבלאות. עכשיו, ליצור טבלה זה עבודה, זה לא איזה משהו שהוא נורא זניח. תחשבו על זה שהוא צריך להגיע ל-Sys Objects, עכשיו כמובן ש-Sys Objects זה איזשהו view, אבל למה שעומד מאחורי Sys Objects, ולכתוב שהוא יצר איזושהי טבלה. תחשבו על זה שלכל עמודה הוא נכנס ל-Sys Columns, על כל אינדקס ל-Sys Indexes, על כל constraint ל-Sys Constraints. הוא צריך להיכנס לסיס פרטישן, כלומר יש לו לא מעט טבלאות סיסטם שהוא צריך בעצם להתקן לזמן יצירת הטבלה. תחשבו על כל מנגנון של הקצאת דפים, יש דפי גם, דפי S-GAM, דפי PFS, אני לא רוצה לדבר על זה כי באמת אין לנו זמן, אבל זה איזשהו מנגנון שמקצה לו את הדפים ואומר לו איזה דפים הוא יכול להשתמש, או כשמסיים להשתמש, מנקה את זה כדי שאחרים יוכלו, זה דברים שלוקחים זמן, שלוקחים משאבים, וזה הדברים שקוראים לנו לא מעט ב-TempDB. אז מייקרוסופט בעצם באו ואמרו כזה דבר, אוקיי, אם... אגב, אתם רואים את זה ככה או שחשוב לכם שאני אחזיר את זה למצב הקודם? אחזיר לכם את זה. אז מייקרוסופט באים ואומרים, אוקיי, אם ככה אני לא אבנה כל פעם טבלה מחדש, אלא אני אעשה איזשהו מנגנון של קאשינג לטייבל. ואז
ברגע שיש לי קשן שנניח הסטורט פוסישן שיצרה איזושהי טבלה זמנית, יצאתי מהסטורט פוסישן הזה, הטבלה נשארת. הוא יכול לנקות אותה, הוא יקטין אותה קצת דפים, יצאתי מהסטורט פוסישן והיה לה 20 דפים, אז יהיה לה 2 דפים, אבל, והיא תהיה כמובן רכה, אבל הטבלה תהיה מוכנה לשימוש חוזר. כשאותה סטורט פוסישן תרוץ פעם נוספת, במקום ליצור, הוא ייגש לטבלה שקיימת, יעשה רינאים לטבלה, שתהיה לה שם אחר שיתאר גם את הסשן שכרגע מחזיק אותה ואת כל הדברים האלו, אבל להשתמש בה, הוא לא יצטרך להיכנס עוד פעם לסיס קולומס ולסיס קונסטריינטס וסיס אינדקסס וכל הדברים האלה. זה יהיה לו יותר מהיר מהבחינה הזאת. אבל יש כאן התניות לזה. כן, כן, אנחנו מגיעים לזה. בדיוק. עכשיו יש לזה באמת, כמו שאמר הבחור כאן, תנאים, זה לא לכל דבר זה יקרה. והתנאים הם מאוד הגיוניים אם אנחנו חושבים על זה. קודם כל הוא לא תומך בבאצ'ר. מה זה באצ'ר? אם אני עכשיו פותח את הקווארי, את ה... רציתי להגיד. את המנג'מנט סטודיו, אני פותח. ואני כותב create table סולמי, my table, אז הוא אומר, רגע, זה באצ'. באצ' זה לא משהו שירוץ לי, כאילו, זה לא שישבים לי עכשיו 6,000 DBA וכותבים את המשפט הזה. ומה זאת פרוצדורה, אני למשל נמצא באיתורו. באיתורו יש לנו פרוצדורה שנקראת position open, אנחנו מתעסקים בנושא של פוזיציות, יכול להיות לי גם 1,500 בשנייה. עכשיו, לא שיש לי שם 1,500 בשנייה שכתבתי temporary table, אבל יש לי יכול, יש סיכוי שיהיה מישהו שיכתוב פרוצדורה שעצה 30, 50, 70, גם מאות פעמים ואלפי פעמים בשנייה, שיש שם create ל-temporary table. אז לכן זה חשוב באמת לפרוצדורות. קוד שרשום בעצם ששמור בשרת, אם זה פרוצדורה, אם זה טריגר. בצ'ים זה לא נתמך. דבר שני, אסור לי לשנות בתוך הקוד שלי את הטבלה. תחשבו שעשיתי איזושהי טבלה, create table whatever, ואז עשיתי alter table את משהו. שיניתי את הטבלה, שנייה, אני כבר יהיה איתה. שיניתי את הטבלה, מה הוא צריך לשמוע אחרי זה בקש? כלומר, הוא יצא מהפרוצדורה, יש לו טבלה שונה ממה שנוצרה. זה לא מה שהוא צריך לשמור בקש. לכן אם אני בתוך הפרוצדורה שלי שיניתי את הטבלה, זה לא ישמור לי את זה, וכל פעם הוא יבנה ויערוס אותו מחדש. כולל אינדקס. כולל אינדקס, הדוגמה שלנו יהיה עם אינדקס. כן. זאת הייתה השאלה, לרוב יש המלצה ליצור אינדקס אחרי שמילאתי את הנתונים לטמפ טייבל. אז זה בעצם לא עומד בלימיטיישנס? אז זה לא עומד בלימיטיישנס, וזה יהיה הדמו שלנו בקרוב שאנחנו נראה. אם בניתי אינדקס, זה גם כן יחלוק לי את ה... אתה יכול לראות אותו ברמת הטבלה, אתה לא? סליחה. אתה יכול לראות אותו ברמת הטבלה, קריי טייבל, ואז... כן, כן, יש אפשרות בתוך הטבלה לעשות את זה, אבל מה שבחורה אומרת, וגם כן, בסדר, אם אני עושה הרבה הכנסות, הרבה פעמים באים ואומרים, נשמע, תגמור להכניס את הנתונים, ואז תעשה את האינדקס, כדי שההכנסה תהיה. אז יש לכם פה טרייד-אוף, פעם אולי זה יהיה יותר מהיר, פעם זה יהיה יותר מהיר, תלוי בקוד, תלוי בכמות הנתונים שאנחנו מכניסים ומשנים. אבל כן, אם אני עושה את זה אחרי הקריאה, היציאה של הטבלה, אני עושה קריאת אינדקס, חד וחלק, הפסדתי את הקשר. זה כולל גם, אם עשית דרופ טייבל, ושתפת פרוצדורה, זה גם... לא. זה גם אחד הדברים שראיתי המון באינטרנט שאומרים שאם כתבתי דרופ לטייבל, אז זה דופק את הקשר, זה לא נכון, אבל אנחנו נראה דמו שמראה את זה. אז זה הדמו האחרון שלנו. נכנס ואני יוצא את פרוצדורה ששימו לב, הפרוצדורה כולה create table, drop table. אין כאן יותר מדי שכל בפרוצדורה הזאת, היא טובה אך ורק לדמו. ויש לי את אותו קוד בדיוק בתור batch. בתור batch אני מריץ אותו 5,000 פעמים, בואו נראה כמה זמן זה ייקח לי לרוץ. שש שניות, ולדפוק אותי, כי בטסטים שעשיתי לי לפני זה, זה היה אפילו 7 שניות, עכשיו הוא יקטין את הפערים. ואנחנו עושים בדיוק את אותו דבר שעשינו פרוצדורה, אני מריץ גם את זה 5,000 פעמים. קודם לקח לנו 6 שניות, עכשיו הוא ייקח לנו 2 שניות. כבר ראינו שאותו דבר רץ לנו הבדל של 4 שניות. אז הדרופ לא עובד, הדרופ לא מתקיים. הדרופ לא מתקיים, זה בסדר מבחינתנו, אין לי עם זה שום בעיה, אני מאוד מבסוט שבמקרה הזה הוא לא מתקיים. עשית את זה בשביל להראות לנו שהוא לא מתקיים. כן. עכשיו בואו נעשה שינוי ונבוא ונגיד, אתה יודע מה?
נוסיף לו עכשיו פריימרי קי, אגב פריימרי קי או אינדקס זה לא משנה, פשוט מסיבות שונות ומשונות החלטתי לכתוב את הפריימרי קי, אבל גם הייתי עושה add index, כאילו create index לטבלה הזאת, זה היה יוצא אותו דבר, ונריץ את זה גם כן 5,000 פעמים, מישהו רוצה לאמר כמה זמן זה ייקח לנו? 6 שניות. אז ייקח לנו יותר מ6 שניות. כי הוספנו פה חטא על פשע. לא רק שיצרנו את כל הכתיבה, בתוך הפרוצדורה אני עוד פעם ניגש עכשיו לסיס קונסטרנטס וכותב ובסיס אוג'ק, אני כותב בעוד מקומות בתוך הפרוצדורה, ושימו לב 10 שניות זה לקח לנו. אז אם יש משהו שחשוב לקחת מכאן, עד שנו את הטמפלרית האלה שלכם בתוך הקוד עצמו. נראה לי שנגמר לנו הזמן, אנחנו גם בדיוק סיימנו. אם יש שאלות, אז תרגיש חופשי לשאול, מי שרוצה להגיד את זה.